אני קורא לפינה הזאת בעצם אבא מטפל. אדבר היום על בניית אמון בין ילד והורה או בין ילד ומורה. אז קודם כל קצת היכרות. אז אני חגי ריינר, הורה ל4 ילדים עם צרכים מיוחדים, מורה 100 שנה מורה בחינוך המיוחד בבית ספר לילדים עם אוטיזם. הייתי בהפסקה מאוד מהוראה וחזרתי מהחינוך הרגיל לחינוך מיוחד עם כלים שרכשתי בהפסקה הזאת שהתמקד מה זה אומר להיות אבא, מה זה אומר להיות אבא לילדים עם צרכים מיוחדים. לילדים שלי יש אוטיזם, אפילפסיה ועוד מחלות רקע, והייתי צריך להיות שם כדי לטפל בהם, לעזור לשירה ככה, לטפל בילדים, וזה היה תקופה, פשוט בחרתי לעשות הפסקה מהוראה, לדאוג לילדים שלי, ובין היתר גם להבין, להתמקד ממש באיך לעזור להם, במה זה אומר להיות אבא לילד עם צרכים מיוחדים, במה זה להיות אבא לילד עם אוטיזם, כדי לוודא שהם מתקדמים, באמת מגיעים למימוש הפוטנציאל שלהם, והבנתי שיש לי הרבה פערי ידע, שאני צריך ממש ללכת ולרכוש הכשרות מקצועיות. הלכתי ולמדתי קורסים טיפול בסנוזן למשל, ומשם אני לקחתי את זה ביחד עם שירה בכתיבת התכנים האלה. פתאום הבנתי כמה זה חשוב מה שלמדתי ושצריך לשדר את זה הלאה. וגם שירה אשתי אחות, היא מדריכת הורים, למדה הכשרות, עוזרות לנו לעזור לילדים שלנו, ואחרי כמה שנים שאנחנו עובדים ביחד, קודם כל לעזור לילדים שלנו ואחר כך גם לעזור לקהל של הורים שהם הורים לילדים עם צרכים מיוחדים, בדגש על אוטיזם אבל גם ילדים צרכים מיוחדים מורכבים אחרים, אנחנו הבנו שאנחנו צריכים ללמוד מה זה ההורה המטפל, ולכן קראתי באמת לפינה הזאת אבא מטפל, כי אני קודם כל מטפל בילדים שלי, מטפל בילדים שעכשיו אני הולך ללמד, ואחר כך אני הורה של הילדים שלי או מורה של הילדים בבית ספר שבו אני עובד. והיו הרבה אתגרים השבוע זה השבוע השני לשנת הלימודים, ובבית ספר שבו אני מלמד יש ילדים עם עבר מאוד מורכב, ילדים שעברו בין כמה וכמה מסגרות, וכולם בעצם הבית ספר נפתח השנה, אז כולם זה עבורם מסגרת חדשה שהם נכנסים אליה. אחרי שהם עברו בין כמה מסגרות, חוו באמת חוויות מאוד קשות, חלקם לא מצליחים להתאמה במסגרות הקודמות שבהם הם נכנסו, לא פשוט בכלל. ולכן מה שאני הבנתי ביחד עם הצוות, ביחד עם שירה, שממש חשוב שנתמקד בו בשלב הזה של השנה, זה פחות העניין של פדגוגיה. אני גם עובד עם הכלים שאני משתדל להכניס לשיעורים קצת על האנגלית, ואני מלמד גם מדעים, אז גם כל מיני ניסויים ודברים כאלה, עושה איתם חזרה על דברים שהם אמורים לדעת, ופחלקם באמת הם מאוד חכמים ויודעים את כל זה. כולם חכמים אבל חלקם מתמקדים בדברים כאלה, אז האנגלית שלהם חזקה או הידע שלהם במדעים מאוד חזק, ויש כאלה שפשוט זה לא התחום עניין שלהם, אז הם פחות מצליחים להשתתף בשיעור. אבל מה שחשוב להבין זה שהשלב הזה של השנה כמורה הוא שלב של בניית אמון, במיוחד עם ילדים כאלה שהאמון שלהם מאוד מאוד שבור, ולכן אני מנסה לייצר עבורם הזדמנויות לחיזוק. אז למשל אנחנו עשינו ניסוי שבו אנחנו מייצרים הרגש עם חומץ וסודר שתייה. באמת, אתה יכול לשים את החומר הזה בצנצנת ואתה תשים את החומר הזה, ואז נראה איך זה גועש, וואו איזה מדהים, ובאמת לייצר מזה איזושהי הזדמנות להעצמה. ויש כאלה שלא רוצים להשתתף, אז אני מלמד לידם במקום אותם, כדי שהם לא ירגישו שאני נכנס לתוך הספייס הזה שלהם, ובכל זאת איכשהו ככה מהצד הם משתתפים. גם זה עניין של ללמוד כל ילד והיכולות האישיות שלו, החוזקות האישיות שלו, והאתגרים שאיתם הוא מביא לכיתה. יש עניין עם ללמוד מה הדינמיקה של כל ילד וילד בתוך הקבוצה, ואיך לעבוד עם הדינמיקה הזאת או מסביב לדינמיקה הזאת, זה גם אתגר בפני עצמו. ואז יש כמובן את הצד השני, את הצד שלי כהורה לילדים עם צרכים מיוחדים, ואני באמת ראיתי השבוע את הילדים שלי, שבוע השני ללימודים. 3 הגדולים שלי בעצם המשיכו באותה מסגרת שהם היו בשנה שעברה, עם מורים חדשים, והיה איזשהו צד שלי הסתגלות, אבל לא כל כך נורא וקשה כמו שראיתי כמובן אצל הילדים שאני מלמד, ועדיין זה היה מאתגר עבורם. עדיין בסוף יום לימודים ארוך הם חוזרים הביתה פחותים עם האתגרים האישיים שלהם. וכמובן יש צעיר שלי, דוב, שהוא נכנס
גן תקשורת השנה, וזה הפעם הראשונה שהוא בעצם נכנס למסגרת חינוכית בכלל, ועבורו זה מאוד קשה. ומצד שני הוא נכנס לזה דווקא יחסית בקלות, פשוט בסוף יום לימודים ארוך, לקראת סוף השבוע הוא כבר סחוט, הוא כבר ממש היה צריך לתפקד בגן ולעשות דברים ולא להיות עם אבא כמו שהוא רגיל ועם אמא כמו שהוא רגיל את האתגרים שלו, אז גם זה מאוד מאתגר. אחד הדברים שקרו השבוע שהיו ממש נחמדים זה שהמורה של אחד הילדים שלי היא נותנת להם לעשות פעילות העצמה, זאת אומרת הם עושים איזשהו פרויקט, מציגים אותו מול הכיתה, אז עבדנו על מצגת וגם על איזשהו ניסוי שאפשר לעשות עם הילדים, וככה קיבלנו בסוף סרטונים של ההצגה מול הכיתה וכמה שהכיתה שיתפה פעולה ואיזה יופי הילד שלנו הציג, וזה היה ממש ממש כיף לראות את זה, וגם אולי הכי חשוב עבורנו זה נתן לנו הזדמנות לעשות חיזוקים מול הילד שלנו. אנחנו ככה ראיתי איך שהצגת ממש יפה וכל הכבוד, ואיך היה, תשתף איך היה, וזה היה ממש נחמד שהיה את ההזדמנות הזאת, ושהמורה של הילד הזה אפשרה את ההזדמנות הזאת, שזה לא תמיד קיים באמת, וזה משהו שאני ככה רוצה להעתיק לכיתות שלי ולנסות לתת להם הזדמנויות לחיזוקים ממני, ובאמת לשלוח את זה להורה כמשהו שאפשר לחזק את הילד, שההורה יכול לחזק את הילד מול משהו שקרה בבית ספר. זהו בגדול. אני רק רואה שיש לי פה קהל, נכון, אחרי המסגרת הם חוזרים ונרדמים מרוב שזה טיש, וזה פשוט עניין של הסתגלות, אחר כך הם במהלך השנה זה כבר יהיה יותר קל והגוף שלהם יסתגל לדרישות החדשות האלה. אז זאת הפינה שלי, ואני מקווה שזה מעניין ועוזר למי שצפה בי בשידור חי או יצפה בשידור החוזר. עשו לייק לסרטון ועוקב, וגם תכתבו לי בתגובות אם יש איזה שהם נושאים בעקבות הנושא שדיברתי עליו שאתם רוצים שאני ארחיב עליהם אולי בפרק הבא, או שאלות שעלו בעקבות נגיד הסתגלות לשנת הלימודים, איך לייצר הצלחות, ואני אשתדל להתייחס לזה בתגובות ואולי גם בסרטון הבא. אז יאללה, שבת שלום ולהתראות.